אפרופו מגילת העצמאות, היה הטנטרום הזה של הקטע של המגילה, לא משנה שבן גוריון אמר במפורש שזאת לא חוקה, ושאין לזה בסיס חוקי, ושהחוקה תקבע הכנסת, כתבו, ויש עדויות, ובגץ קבע, והכל, הכל ברור, עדיין עכשיו אהרון ברק הביא את הדבר הזה, והם כולם רצים אחריו, כן, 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 מגילת העצמאות. תראו איזה, במסגרת הטנטרום הזה, כמה דברים שיעלו היום ברשת החברתית המכונה X, יאיר לפיד. מה שאתם רואים בתמונה זה הקיר בחדר העבודה שלי בבית. יש שם תמונה שלי עם אבא ואת מגילת העצמאות. אלה הדברים החשובים. משפחה, מדינה, מגילה. הערכים והעקרונות והאנשים שהם מרכז חיינו. במשך 75 שנה המגילה הזו הייתה המסמך המכונן של מדינת ישראל. יאיר לפיד. הלאה, בבקשה. מירב כהן. הרגע הזה בו עורך הדין בומבך בשם ממשלת ישראל אמר שמגילת העצמאות היא עוד איזה מסמך שנכתב על ידי 37 אנשים שמעולם לא נבחרו, הוא ממש ביטל את חשיבותה, היה בשבילי ממש בוקס בבטן. בחדר של הילדים שלי תלויה מגילת העצמאות. זה מסמך כמעט קדוש מבחינתי. הוא מלווה אותי על הקיר בכל תחנות חיי. הלאה, בבקשה. יוראי להב הרצנו. ערכי מגילת העצמאות הם הבסיס המוסרי לקיומנו כאן. ההתנערות והבוז למגילת העצמאות אנטי-ציונות. ואני רוצה לסיום הפרק המרגש הזה, מיכל פעילן, פעילן בערוץ תבלה 12, אומרת את הדברים הבאים, בבקשה. ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, שגם התייחס כבר ב-2020 לעיגון החוקתי של מגילת העצמאות, וכתב מאמר תחת הכותרת, אל תיתנו לשופטים את מגילת העצמאות. אז אם ראינו את נתניהו, שאולי היה נשמע אחרת, יש פה אנשים שכבר כמה שנים עובדים קשה בלערער את הדברים שנראים לנו צריכים להיות מוסכמים על כולם. טוב, תראו, אני אגיד לכם ככה, מגילת העצמאות זה מסמך מרגש, מדהים, מכונן, שבאמת, אני בבית, אבי זכרו לברכה, היה באמת מלמד אותנו שנדע בעל פה את מגילת העצמאות, לצורך העניין. זה הבית שגדלתי בו. לצערי, טרם הספקתי לעשות את זה לילדיי, ואני מכה על חטא על כך. אבל, אחרי שאמרנו את כל הדבר הזה, אל תיקחו את המסמך הזה, באמת המרגש והמדהים הזה, ותהפכו אותו, כמו שאתם עושים, לסלע מחלוקת נוסף בין ימין ושמאל. תשחררו, זה לא האירוע. אתם לא תיקחו לנו את מגילת העצמאות. אתם לא תצליחו לעשות את הדבר הזה. יש פה חוק, יש פה כנסת, ותפסיקו לבלבל לנו את המוח עם השטויות שלכם. בבקשה, גבירותיי ורבותיי, אירי, בבקשה. קודם כל, אני מרגישה שאני חייבת חוב של כבוד, סליחה, לליעד שרגא, שבדקה הראשונה לנאומו כבר היה בוויימר. אבל בנוגע למגילת העצמאות, הרי הסיפור פה זה סוג של קרקס, למה נהניתי? כי זה לא היה אירוע רציני, אני נורא נורא, שוב, אני נורא נורא מצטערת. זה היה אירוע שמתחזה לאירוע משפטי שממנו, ואותו דבר מגילת העצמאות, כדי שבית המשפט העליון ימצא לו עוד איזו דרך, עוד איזה מסמך לפרש לפי ראות עיניו, כיוון שחוקי היסוד הוא כבר מפרש, ואז הוא מפרש גם חוקים רגילים, ועכשיו הוא צריך, אבל מקור סמכות וזה, הוא יפרשן לנו גם את מגילת העצמאות, ואני מציעה לעשות ככה. אם זה כל הזמן שרשור לאחור, כי אתה מחפש כל הזמן מקור סמכות יותר גדול. מה המקור לחוקים רגילים? חוקי היסוד. לחוקי היסוד, מגילת העצמאות. למגילת העצמאות, ספר הספרים הנצחי, ולספר הספרים הנצחי, אני לא הייתי מציעה לשופטי בית המשפט העליון ללכת לעוד שרשור לאחור. לא, הם שרשרו במגילת העצמאות להחלטת האום. להחלטת האום. להחלטת האום שמדברת על מדינה דמוקרטית. כלומר, שההוכחה שמגילת העצמאות יש מופיעה בדמוקרטיה, זה מתוקף החלטת האום שמוזכרת במגילת העצמאות. את מבינה? אני יכולה לפתור את זה. זה נכון שזה אירוע שיכול להיות רציני מבחינת... אני לא חושבת, אגב, שהוא רציני וחמור יותר עם ההתנהלות של בגץ עד עכשיו, ממש לא. זה עוד חוליה בשרשרת. אני ממש בעד להגיש הצעות חוק אחרי הצעות חוק של הממשלה הזאת, ולכפור בסמכות, ולכפור פשוט לא להתייאש, לא להתייאש, ולהמשיך בעניין הזה. גם בגלל שבסופו של דבר הם הבינו שזה לא הולך, וגם... אני מודה שאני נורא נהנית מהאירוע הזה, הוא מגוחך לחלוטין. הדרך היחידה להטריל את הטרללה הזאת של להפוך את מגילת העצמאות, באמת המדהימה, לחוקה, זה פשוט לחוקק את חוק יסוד נביאי ישראל. זה מה שצריך לעשות. אגב, את זה צריך לפתוח. זה מה שצריך לעשות. קטע של לפי חזון הנביאים. זה מה שהייתי עושה. הייתי לוקח את כל רוח נביאי ישראל, מעל לפתף, מחוקק להם, ואומר להם, תחתמו הרי.
רגע הפכתם את זה לחוקה. יש שם את הקטע של לאור חזון הנביאים, כן, לאור חזון הנביאים. איזה נביאים? נביאי ישראל. עכשיו, אני, מה שאני יודע, חזון נביאי ישראל זה שיבה לארץ, בית מקדש. לא שיבה לארץ, זה כיבוש הארץ. עד הסוף, ללכת עד הסוף. מלך, מלך. מלך יש, אז הנה, חזרנו לארץ, מלך יש. וכמובן הכל לפי תורת ישראל. הכל לפי המצוות, כלומר, יכול להיות שהחזון... הכל הוא, אנחנו צריכים בעצם מדינת הלכה, זה מגילת העצמאות. בוא אני אגיד לך ככה, אם תיקח את 37 אנשים שחתמו עליהם, אוקיי? קח מכונת דבן, נשים להם קלפי עם שני פתקים, אוקיי? עוצמה יהודית, או מרב מיכאלי, סתם לתחושתי יהיה רוב לעוצמה. לא נכון. לא, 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 לא. אתה לא מכיר אותם. לא, היו שם 35, מתוך 37, 35 אשכנזים. זהו, אל תשמע. לא, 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 לא על זה דיברתי, רגע. שקוראים להם שם, נציג הספרדים, שלום בחור שטרית, ונציג התימנים, וכל השאר אשכנזים. אותם אנשים, לדעתי, אם אני לא טועה, אולי קצת בהרחבה, זה אנשים שאחרי זה חתמו על, למשל, עונש של 10 שנות מאסר למי שמקיים משכב זכר. סתם לדוגמה, אוקיי? או זה לפי חזון נביאי ישראל. ברור, זה אותם אנשים, זה אותם אנשים. רגע, שהטילו עוצר, נכון? על ערביי ישראל. משטר צבאי. משטר צבאי על ערביי ישראל. אני רק אומר, תיזהרו כמה רחוק אתם רוצים ללכת עם חזונם של... תניח להם את חוק היסוד הזה. למה? מכאן עד הסוף, זה הכל. בוא נראה מה הם אומרים. הם בסך הכל רוצים לעשות את המהלך האסטרטגי, לחזור על המהלך המבריק ביותר במחאה הזאת, וזה ניכוס, או צריך להגיד ניכוס. ניכוס הדגל. ניכוס? הרי המהלך הזה עם הדגל, שהדגל ישראל הוא זה שמזוהה עם אנשי המחאה, מנסים עכשיו לקחת את מגילת העצמאות ולהגיד, אנחנו מגילת העצמאות, ואתם, מי שמתנגד, מי שלא איתנו, מי שלא עם השמאל, אז הוא גם נגד הדגל, והוא נגד מדינת העצמאות, והוא לא לגיטימי, זה הרעיון. להפוך אותנו ללא ציוניים, ללא לגיטימיים, לפוגעים בזיכרון המגילה, השואה ולך אחורה. יש לנו כבוד למגילת העצמאות, ולמדנו על מגילת העצמאות, והכל בסדר, פשוט זה רק במודה, אבל עבורי ועבור יהודים רבים, עבורנו ספר התורה, זה מגילת העצמאות האמיתית, ללכת לבית כנסת, ללמוד איזה מסכת, ללמוד גמרא, ואני חושב שבסופו של דבר, לזה אנחנו מתחמים. רוצים ללכת? בבקשה, אפשר ללכת לזה. אין כפיים.